ברוכים הבאים למפגש החגיגי לכבוד ראש השנה עם מר נאור גילאון, שגריר ישראל בהולנד. זה מפגש שסטיכטינג ריינבואו, בית לתרבות ישראלית באמסטרדם מארגן, ביחד עם שגרירות ישראל, ואנחנו מיד נבקש מנאור גילאון לבוא ולהגיד לנו שלום. אז שלום נאור גילאון, שגריר ישראל בהולנד. שלום, שלום, ערב טוב. אנחנו נתחיל בלהראות את הסרטון היפה שהשגרירות הכינה, כי ככה זה דרך טובה להכיר אותך, ואז אנחנו נמשיך ונשוחח. My name is Naor Gilon Newe, ambassador from Israel in Netherlands. Ik ben erg enthousiast over mijn aankomst samen met mijn vrouw en onze jongste dochter. I'm a proud father of four and grandfather to three amazing grandchildren. My father was born in Germany, a Holocaust survivor who lost most of his family there. At the age of 14, he immigrated to Israel alone shortly after its foundation and fought to defend and build the country. In Israel, he met my mother, London-born, who immigrated to Israel with her family, driven by Zionism. Together, they have built a big family which is strongly rooted in Israel. About 30 years ago, after 4 years of significant military service and university studies, I have joined the Ministry of Foreign Affairs. I was privileged to serve as an advisor to three prime ministers. My family and I had the pleasure of living in interesting places, Budapest, New York, Washington, D.C., and until 3 years ago, I served as the ambassador of Israel to Italy. נאור, מה שסקרן אותי, אמרת בסרטון הזה על שירות משמעותי בצבא. מה זה היה? מה עשית בצבא? טוב, לישראל, לא, אני הייתי צנחן. והתחלתי בקורס טייס, כמו רבים וטובים, ואהבתי מהקורס, לא גם טסתי, האמת היא, ומהר מאוד, ממש בהתחלה, אחרי הצ'ק 5, ואז הלכתי לצנחנים, ועשיתי קורס קצינים, הייתי קצין בגבעתי, סיפור, אבל זהו, 4 שנים, הרבה לבנון. אני מהדור של לבנון, זאת אומרת, שנתיים בערך מתוך 4 שנים ששירות היו סביב לבנון. כן. ובעצם יש לך, גדלת בישראל, נולדת בישראל. איפה גדלת בישראל? גדלתי בגבעתיים. עיר נורא מעניינת, מי שמכיר או לא מכיר. בסך הכל גבעתיים הייתה עיר מאוד הומוגנית, זאת אומרת, הפעם הראשונה שהבנתי שיש דברים מעבר למה שהכרתי בגבעתיים, אנשים ממקומות שונים, מרקע שונים, גבעתיים הייתה הומוגנית, לא עשירים, לא עניים, עיר מאוד סוציולית, העיר הכי אדומה בארץ, מבחינת מפלגת העבודה, והפעם הראשונה זה היה בצבא שפתאום הילד האשכנזי מגבעתיים פוגש את אחד שהוא החבר מאוד קרוב שלי עד היום, את שמעון וקנין, ממושב שומר, הבחור דתי, שהוא היום מוהל, זאת אומרת, הבן של הרב של מושב שומר, אז כאילו, כל מיני כאלה דברים שאתה פתאום מתחיל לגלות, מעניין מאוד. אז הגעת להולנד לפני פחות משנה, נכון? ממש... בדיוק שנה. בדיוק שנה, עם הקורונה זה הרבה פחות. ואתה מייצג את ישראל ובגאווה. מה הגאווה הישראלית מבחינתך? שאלה של מה הגאווה הישראלית, אני לא יודע, אני יודע שאני גדלתי, ואבא שלי הוא, אני הזכרתי בסרטון, הוא ניצול שואה, יליד גרמניה, שמצא את עצמו בבודפשט, איבד את האבא שלו, עלה לבד בעליית הנוער, וכמי שגדל, הוא גדל משפחה מאוד מאוד דתית, אני כבר גדלתי לתוך בית חילוני, אבא שלי בשלב מסוים, אני חושב, המיר את הדת בציונות. גדלתי בית מאוד ציוני, אנחנו 3 אחים, 3 עם שירות משמעותי, בצבא ארוך, אני הכי פחות זמן, האח הגדול היה חני פנימייה צבאית, השני התודעי, אבל אני חושב שזה היה מאוד מאוד משמעותי. כשהיום אנחנו משווקים את ישראל, אני חושב שהנושא שאנחנו מדברים על הישראליות, הרבה מאוד, כל הסיפור של החדשנות והאקוסיסטם סביב זה, כי זה לא רק השאלה של חדשנות, זו השאלה של למה יש בטמפרמנט הישראלי וביכולות הישראליות, זה סיפור הרבה יותר רחב בעיניי. איך הביא אותנו להיות כל כך מתקדמים ומצליחים בנושא הסטארט-אפים, אז החדשנות בכלל. יש ישראליות כאילו תכונה שהיא ישראלית?
חיובית או שלילית? טוב, ודאי, אני חושב שמישהו ראה, אני לא יודע אם ראיתם את הטקס שהיה עכשיו, את דנה וייס, ראיתם את דנה וייס? לא יודע, מי שראה את הטקס, הסיפור היה מדהים, דנה וייס, לקחה את המיקרופון, היא הייתה הכתבת של ערוץ 12 לדעתי, וידעה שנמצא שם איזה בחור מאיחוד האמירויות כתב, מקביל, לפני הטקס, בשידור חי, ופשוט הלכה ודחפה לו את המיקרופון ואמרה, אני רוצה לדבר, להיכנס אליך לשידור החי, נעשה שידור חי משותף, הוא לא שתף פעולה. זה מאוד ישראלי. וזה חיובי או שלימי בעיניך? אני מניח שכמו כל דבר, הרי יש לנו תכונות טובות ותכונות פחות טובות, גם אי אפשר לעשות הכללות על כולנו, אבל בסדר, אנחנו לצורך השאלה נעשה הכללה, ואני חושב שהחוצפה הזו, כמו שחוצפה, כמו שהם אוהבים לקרוא לה בחול, החוצפה הזו היא חלק מהדבר הטוב, וחלק לפעמים מהדבר הפחות טוב, לפעמים אנחנו נוטים אולי, זאת אומרת, זה מביא אותנו להישגים, לפעמים אנחנו נוטים קצת להגזים, אנחנו לא, הרי גם תלוי מאוד, גם תלוי מאוד בסביבה שאתה פועל בה. זה יכול להתקבל בצורה מאוד לא טובה בחלק מהמקומות, זה יכול להתקבל כחינני במקומות אחרים, זה משתנה, זה... אז אנחנו פה ישראלים בהולנד, של מתקופות שונות מזמנים שונים, אבל, ואתה שנה, אתה עולה חדש כאן. מה לפי דעתך יש, ישראל יכולה כן ללמוד מהולנד? וואו, כן, זו שאלה מעניינת. אני חושב שאצל ההולנדים, האמת היא הסיפור הזה של כל הקונצנזוס, וגם לקחת דברים ברוגע, זאת אומרת, אצלם אין דברים כאלה, אני לא מכיר כזו החלטת ממה שאני רואה כאן. קבלת החלטות חפוזה זה לא בדיוק נמצא בלקסיקון ההולנדי. זאת אומרת, הכל, אני רגע חכה, תיקח אוויר, הישראלי הרי שיש לו איזה משבר, זה הוא עושה היפרוונטילציה מיד ומתחיל. מצד שני, שוב, זה פער של פלפל בין המדינות, זאת אומרת, אפשר להגיד זה לשלילה, ואפשר גם את זה להגיד לחיוב. אבל כן, לא היה מזיק לנו להיות קצת יותר בעבודת קונצנזוס, ואולי קצת יותר לקחת אוויר, 2-3 שניות, לא יותר מדי, לפני שאנחנו רצים קדימה כבר וזה, אבל כן, שאלה, אולי אלה הדברים שהייתי אומר. אני התרשמתי כשהגעתי הנה לפני המון שנים, מהפולדר מודל, מהעובדה שההולנדים נאלצו להתגבר על המחלוקות הדתיות המאוד, הייתה פה מלחמה של רגעת 1,000 שנה, 80 שנה, אותו דבר. והם נאלצו להתגבר על זה ולהגיע לפשרה בגלל הצורך להילחם במים. אז זה משהו שאני מקווה שאנחנו הישראלים שמגיעים מהן, הלומדים ויכולים איכשהו להעביר את זה גם לאחינו בישראל. בתור מישהי שמכירה את הטמפרמנט הישראלי ואת הטענה שפעמיים נחרב בית המקדש על שנאת חינם, אז זאת אומרת, זה נחמד כקונספט, האם זה ריאלי? אני לא בטוח, כאילו, זה גם לא מתאים לטמפרמנט היהודי. כן, זה אנחנו הרבה יותר, אני חושב כעם, הרבה יותר אינדיבידואליסטים מאשר ההולנדים. אנחנו יודעים להתאחד, ראינו את ההתפרצות הראשונה של הקורונה, שאני חושב שהייחוד שלה היה שהישראלים התייחסו לזה כמלחמה. וכי למלחמה אנחנו יודעים להתנהג. הבעיה היא שהתרגלנו למלחמות קצרות, לא בנויים למלחמות ארוכות. 6 ימים סדר, אוקיי? היו כאלה של יום כיפור חס וחלילה. אבל בכל זאת, כאילו, שעשבת ידע שהמלחמה הולכת להיות חודש וחצי, שנה וחצי, לפחות, לפי המומחים, מתחילתה, קשה, קשה, העם לא בנוי לזה. לא, אני אומר את זה בהומור, כן, ברור לכולנו, אבל מורכב. טוב, לפחות אנחנו מרחיבים את מעגלי השלום מחוץ לישראל, ועכשיו נחתם הסכם השלום עם האמירויות. מה אתה יכול לספר לנו על זה, מאחורי הקלעים, לפני הקלעים? אני לא מכיר, לי באופן אישי היו מגעים לאורך השנים, אתם יודעים, אני מניח, או שקראתם כבר עכשיו, משרד החוץ כבר פעיל במפרץ מאז אוסלו, וזה כולל נציגויות שנפתחו ונסגרו, בוא נגיד שהנציגות בבחרים היא תורחב, היא לא תיפתח, אם אתם מבינים מה אני אומר, ואנחנו כבר די הרבה שנים גם בבחרים, בצורות שונות, לא בצורות דיפלומטיות שגרתיות, אנחנו באיחוד האמירויות, אנחנו בנציגות היום, יש שם גוף של האום שנקרא אירנה. אז בהסכמה פתחנו שם נציגות לאירנה, אין להם, לא יכולים לסרב, אבל הנציגות לא עבדה רק על אירנה. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד פעילות,
אני גם לאורך השנים בעצמי, בכל מיני מקומות, בניו יורק, מקומות אחרים, פגשתי הרבה מאוד דיפלומטים, וזה נהוג, זה לא שאני חריג, עם מדינות שאין להם יחסים עם ישראל, כי תמיד, למעט מדינות אויב אמיתיות, איראן, כאלה, סוריה, רוב המדינות האלה שאין להם מצב מלחמה אמיתי עם ישראל, הם שמחים לפגוש אותך. הם שמחים לראות אותך. כל עוד זה מתחת לרדאר. הייחודיות של מה שקרה כאן, זו העובדה שהם הוציאו את זה לאוויר העולם, וגם פיתחו את זה, וגם שסעודיה, פתאום אתה, מי שקורא בין השורות, מבין שסעודיה, זה לא היה קורה בלעדיה, וסעודיה מיד הודיעה שהיא פותחת את כל נתיבי התעופה לישראל, לאיחוד אמירויות, לכל המדינות. זאת אומרת שהמדינה שלא יכלה לטוס קודם, ישראל יכולה לטוס, ולא רק לטובת איחוד האמירויות כנראה, גם לטובת הודו ודברים אחרים, הם כבר אישרו את זה לאייר אינדיה לפני איזה שנתיים, משהו כזה. אז אני חושב שהעובדה שמעלים את זה למעלה מראה, שאני גם כתבתי את זה לפני יומיים בטלגרף, עשיתי מאמר דעה, שמה שקורה כאן, הקונספט שהערבים ניסו, הפלסטינים ניסו להנחיל לאורך השנים, שלא יהיה, ישראל תהיה מצב קונפליקט עם כל העולם הערבי, עד שלא יוסדר הנושא הפלסטיני, הקונספט הזה כרגע נראה מת. הפלסטינים לא מבינים את זה. הסיבה לדעתי שזה קורה, היא בראש ובראשונה איראן. זאת אומרת, זה הרבה דברים מסביב. יש כלכלה, ויש חדשנות, ויש סייבר, ויש את האמריקאים, אבל גם האמריקאים, אני חושב, שהמפרציות רואים את הנכסיות של ישראל, גם באופן ישיר, כמי שיכול לתת סיוע מודיעיני וסיוע אחר, אבל גם בהקשר, בנכסיות, של להביא את האמריקאים לשולחן, כי ישראל היא באמת, כנראה, היריב האמיתי, המר ביותר של איראן. זאת אומרת, אנחנו היחידים שלמעשה נותנים להם פייט, אם נקרא לזה ככה, בדרכים שונות, אתם קוראים על זה, אני מניח, ורואים את זה. אז בהיבט הזה, אני חושב שהסיפור האיראני הוא ה-game changer של המזרח התיכון כרגע. הוא הוביל להרבה דברים אחרים, וזה טוב. אוקיי. כן, אני גם הבנתי ממה שאני נחשפתי לו, שמדובר גם פה בעסקת נשק מאוד גדולה, ובקונטקסט הזה אני חושבת גם המחאות בישראל לא התרשמו מהסכם השלום הזה, מכיוון שהם הבנתי שרואים בזה יותר משהו שכבר היה ושמנוצל לטובת זה, אבל בוא נדבר רגע באמת על המחאות בישראל, כי הם הרי לא התחילו בגלל השלום וכנראה גם לא ייפסקו בגלל השלום, אלא הן נובעות מהמון מקומות ומהמון כיוונים, ומגיעות אפילו להולנד. מה דעתך על המחאה בישראל, ומה דעתך על הזליגה שלה לעולם ולהולנד? אז קודם נתחיל בצד שאיפה שאני שמח. אני שמח בזה שבישראל זו מדינה שבה יש זכות הפגנה חופשית ומלאה, גם בתקופת קורונה, והיו מי שניסו לנצל את את הסיפור של ההדבקה, יש הדבקה אני מניח בהפגנות, כאילו אין נתונים על זה, אז אפשר, אי אפשר לייחס את זה באופן ישיר, אבל ברור לכולנו, כשאנשים בכזו צפיפות וכזה, יש כנראה, אבל היו שניסו לעצור את ההפגנות על רקע זה, או להגביל אותם, לא לעצור אותם, וזה לא עובד, וזו נחשב נקודה נפלאה של ישראל. עובדה שאנשים יכולים להפגין איך שהם אותם, מתי שהם רוצים, איך שהם רוצים, בכל מצב, וזה דבר מצוין. ולגבי ההפגנות כאן, עכשיו אני אהיה פחות פופולרי מישראלים. לא, אני אגיד את דעתי אמיתית, ותראו, אני כל החיים שלי, מאז שהצטרפתי במשרד החוץ, 30 פלוס, 30 שנה וקצת, תמיד הייתי במאבק מאוד מאוד קשה על הלגיטימציה של ישראל. וזה מאבק בלתי נגמר ולא צודק, ואתה במיעוט ומשקרים, זאת אומרת, משתמשים בהרבה, היום קוראים לזה פייק ניוז, זה היה פשוט שקרים, מאז שאני זוכר את עצמי, כל מיני מיסקונספטס, והרבה מאוד ארגונים נרתמים לזה, לא רק הערבים, ארגוני שמאל רדיקלי, וארגוני ימין רדיקלי היו בעבר, והיו אנשים שזה לא, ולא סימפתיה. אתם גם, אם אתם קוראים כאן את העיתונות ההולנדית, באופן כללי, ושהיא נחשבת עיתונות סבירה באירופה, היא לא מהגרועות, לא מחבקים אותנו ומנטפים אותנו יותר מדי בעיתונות, לא בעיתונות הימין הנוצרית. אוקיי, שם זה סיפור אחר. אז זה מאבק. עכשיו, כשבאים להפגנה כאן, קודם כל דבר לגיטימי, ואפילו דבר טוב בהיבט הזה,
שאני מאוד שמח לראות שיש אנשים שאכפת להם ממה שקורה בישראל. זאת אומרת, לא חיים כאן ומנותקים ממה שקורה בישראל, אלא יש להם את התחושה שזה נוגע להם והם צריכים להשפיע. אני אבל, כמה שאלות שהייתי, שאלה אחת שהייתי שואל, תשאלו את עצמכם, לא אני שואל אתכם, תשאלו את עצמכם מי שמפגין. שאלה ראשונה, אתם נסעתם, עשיתם את המאמץ האמיתי להשפיע על מה שקורה בישראל, זאת אומרת, 3 מערכות בחירות, קניתם כרטיס, עליתם על מטוס, טסתם להצביע. אם אתם עונים כן על זה, קודם כל, אני מוריד את הכובע בפניכם, כל הכבוד. מאוד בעיניי, מי שטס להצביע, באמת יש לו את פול הלגיטימציה גם לעשות מה שהוא רוצה, כן? הוא עשה את הצעד המינימלי הבסיסי הנדרש בדיפלומטיה כדי להשפיע. עכשיו, שאלה אחרת היא, כשאני ראיתי חלק מההפגנות, ראיתי אנשים עם שלטים בהולנדית, או באנגלית, אבל בעיניי, אם ההפגנה הייתה באמת סולידריות עם המפגינים בבלפור, בקיסריה, או איפה שזה לא היה לקשרים, אז השלטים שלהם היו צריכים להיות מכוונים אליהם. זאת אומרת, זה היה כמו ניסיון לעורר תשומת לב הולנדית לבעיה פנימית בישראל. ואת זה אני פחות אוהב, כי אני סופג מספיק גם לי למשוך פנימה את הבעיות של ישראל. זה אני, כן? כל אחד אבל שוב, הלגיטימציה שזה נמצאת שם, אני מאוד שמח שיש את המעורבות. אני לא מדבר על כל מיני כאלה שרחבו פתאום, הצטרפו כנושאים טרמפיסטים עם הבעיות שלהם נגד ישראל. זה קרה גם בארץ, זה קרה גם כאן. זה בסדר, זאת אומרת, זה עזבו. אני מדבר על המיינסטרים, על האנשים שבאו, כי מפריע להם משהו באמת כמו שמפריע בארץ, והלכו על אותו קו. אבל באמת, אם אתם רוצים, אנחנו לא צריכים להוסיף עוד סיבות לצד, לגורמים בעולם לסנוע אותנו. הם עושים את זה תאמינו מצוין בלעדינו. אז okay. אם אתם רוצים להפגין, תפגינו, אבל תעשו את זה כשזה באמת, האוריינטציה היא לישראל. האוריינטציה okay. לא צריכה להיות לעולם. תשאירו להולנדים לטפל בבעיות שלהם, ואנחנו כישראלים, גם בישראל וגם בחול, בואו נטפל בבעיות שלהם. יש פה פוינט בהחלט, נקודה בהחלט מעניינת. הבנתי ששגריר ישראל בגרמניה נפגש עם המפגינים בברלין. זה היה מיוזמתו, מיוזמתם, אתה יודע משהו על זה? יש טעם שאתה תיפגש עם נציגי המפגינים? אני נקטעת לי, אז תחזיר לשאלה, תודה. אני שאלתי אם מבחינתך יש טעם שאתה תיפגש עם נציגי המפגינים פה בהולנד, כמו ששגריר ישראל בגרמניה עשה עם הברלינאים. אין לי, אני פוגש כאן ישראלים, אין לי בעיה להיפגש איתם, זה לא שזה בעד או נגד. הם לא מפגינים נגדי. זאת אומרת, זה לא, אני יכול לפגוש אותם, סבבה, בכיף, כאילו, מי שרוצה לפגוש אותי, אני מאוד שמח להיפגש. אבל זה לא, אני לא חושב שיש לי ערך מוסף. אני לא המטרה של ההפגנה שלהם. כן. אז, כאילו, ברור. אין שום בעיה להיפגש. ובאמת יש מעורבות של ישראלים בחיים בישראל, אולי גם בגלל ההתפתחויות בישראל, שהיא מאוד חזקה, ויש גם הרבה יותר ישראלים עכשיו בהולד. מה המספר שידוע לך? כמה ישראלים יש בהולנד? אופס, איבדנו אותך. חזרת אליי. אני איתך. משל? שאלתי כמה ישראלים יש בהולנד? וואו, שאלת השאלות. אין לאף אחד מושג, כי הרי לישראלים, זה בכל העולם, לא רק בהולנד. אז אני שמעתי את הערכות כאן, מכם, שלא מכם, אתם, אבל מהישראלים, שמדובר על סדר גודל של 10,000. הרי לישראלים אין חובת רישום. זאת אומרת, אין איזה אמצעי. לנו, מי אמור לדעת כמה ישראלים? יש כאן דרך אגב ההולנדים. כי הישראלי, הרי הוא פונה להולנדים שלקבל תעודה מקומית וכו', הוא צריך להציר. לנו כישראל אין לנו באמת נתונים על זה, אנחנו לא יודעים. אבל איך אתה מסתכל על הישראלים שעזבו בכלל לעולם, ובטח בעניין של כי בעבר הרי קראו לנו נפולת של נמושות, אני היום מרגישה את עצמי in a way כשגרירה, איך, מה המדיניות, מה אתה חושב, מה המדיניות של השגרירות כלפי ישראלים שלא חיים בישראל? האם זה קורה או לא קורה? נתקעת או לא נתקעת? לא, נאור, אנחנו לא רואים ולא שומעים תזוזה ממך.
אנחנו לא לחוצים בזמן, אז הוא יחזור אלינו. טוב. אז בקיצור, אני מניח ששאלת על נפולת של נמושות, כי אני שמעתי את זה מאוד מקוטע. אני חושב שכשזה נאמר על ידי רבין, זו הייתה ישראל אחרת. זו הייתה ישראל של אחרי מלחמת יום כיפור, ישראל מתגוננת, ישראל מאוד חלשה ופצועה ופגועה, אני חושב, ובהיבט הזה הייתה תחושה שצריך לבוא ולבנות את המדינה, לעזור להגן עליה ולבנות עליה. אני חושב שהיום ישראל של הרבה מאוד שנים אחרי, ישראל הרבה הרבה יותר בטוחה בעצמה, הרבה יותר חזקה. אני באמת חושב גם היהודים דרך אגב, פעם הייתה לי, אני הייתי שותף לקונספט, כי הייתי בחור צעיר ואמרו לי המנהיגים, שכל יהודי השאיפה צריכה להיות שהוא יהיה בישראל. האם זה יעשה אותנו יותר חזקים, או שלצורך העניין בארצות הברית תהיה יהדות משפיעה וחזקה, יש בזה ערך גם כן שהוא אולי שקול או אפילו יותר. אין לי תשובה, אני ציוני, אני שמח שכולם יחיו בארץ, אני גם לגביי, גם אני לא רואה את עצמי חי בחול, שלא בתפקיד, אני הייתי שמח, בינתיים כל הילדים שלי בארץ, אני שמח, כל שתם הגדולים והקטנה כאן בהולנד איתנו, הייתי מאוד שמח שזה יימשך, אני לא יכול להבטיח, אני גידלתי אותם כילדים בינלאומיים, הם גדלו בבתי ספר בעולם, אבל בינתיים, כן, גידלו משפחה בישראל, לפחות שני הבנים הגדולים, אז בהיבט הזה, אבל אני היום, אני חושב שהתבגרתי, וגם ישראל התבגרה, וגם המצב השתנה, ויש ערך רב גם בזה שיש לך ישראלים, זה לא בעיה, זה חלק מהעולם הגלובלי גם שחיים בו. רק אנחנו כישראלים, זה נראה לנו מוזר שישראלי בוחר לא לגור במדינה שלו. היום כבר פחות, בעבר יותר. במדינות אחרות זה מאוד, ה-expatriates זה דבר מאוד ברור, כאילו מה... ומדינות אחרות לא ממש צריכות שגרירים מקומיים או מעורבות של ישראלים בחיים, אבל האם יש משהו שישראלים יכולים לעשות כדי לעזור, וזה יותר מאשר להגן על מדיניות ממשלת ישראל, שבוודאי מותר לחלוק עליה, אני באופן אישי חושבת שזה גם זולג לאנטישמיות, ובמובן הזה, זו שאלה מעניינת, אם ומה ישראלים שחיים מחוץ לישראל יכולים לסייע. אני חושב שלישראלים, בואו נדבר על הולנד ספציפית, לישראלים שחיים בהולנד, זה נכון לגבי הרבה מדינות, יש לכם יתרון אחד, יתרון שיש למעט מאוד אנשים. אתם מכירים את ישראל האמיתית, לא זו של התקשורת הזאת, אתם יודעים לתת טיעונים והסברים ולהתווכח, ואתם בדרך כלל יודעים את השפה והתרבות המקומית. זאת אומרת שאתם יכולים לבוא ולדבר על ישראל במונחים הרבה יותר ריאליסטיים ובשפה שאנשים מבינים, שזה יתרון שיש למעט מאוד אנשים. בסוף אני חושב שהאויב הכי גדול של ישראל בעולם זו הבורות. הרי כשאנשים מגיעים לישראל, רוב האנשים שפעם, והיה לי את זה גם באיטליה וגם כאן, מי שביקר בישראל פעם ראשונה בגלל שהדימוי הוא לא משהו, כשהוא מגיע לישראל, הוא פתאום רואה, עזבו אם זה טוב או לא טוב, הוא רואה מדינה נורמלית. מדינה, אנשים נורמליים, לא כולם זקנים ופאות, לא כולם עם נשק ברחובות, יש כאלה ויש כאלה, ויש אנשים שהולכים לים, ויש אנשים שבתי קפה, ויוצאים במסעדות, והולכים הילדים לטייל, פתאום רואים מדינה נורמלית. ברגע שהציפייה היא נמוכה, והתוצאה היא הרבה טובה, ולפעמים התוצאה היא ממש טובה, כי לפעמים חוויה טובה של ביקור ברוב המקרים, דרך אגב, מתיירים, זה משנה את הכל. וזה גם הבעיה שלנו, שהאנשים הרי היום חיים מכל מיני חצאי אמיתות מאוד שטוחות. אין לזה רקע היסטורי. הם בטוחים שהייתה פעם מדינת פלסטין, ואז באו היהודים, או יותר גרוע מזה, יגידו לך, האירופאים, כפיצוי על השואה, הקימו את המדינה הזו, כאילו, הם לא התייחסים לזה שיש עלייה ראשונה, 1880 שם באזור ההוא, ועליות נוספות, ותולדות הציונות היא כמעט... היא כמעט 70-80 שנה, בכלל לפני שקמה מדינת ישראל פיזית. זאת אומרת, אבל לא משנה, היתרון הוא באמת בקטע הזה להיות פעילים, שיהיה אכפת לכם ולדבר על ישראל בכל הזדמנות, ולא לדבר על הסכסוך, דרך אגב, רק אם מכריחים אתכם. אני משתדל לא לדבר על הסכסוך הישראלי-ערבי. אני כן מדבר על איראן באופן יזום, כי אני חושב שאיראן היא באמת, קודם כל אנחנו צודקים בנושא האיראן, בעיניי. בנושא הפלסטיני אפשר להתווכח ככה ואחרת, אני גם משתדל לא להיכנס לנושא הפלסטיני, כי אז כל השיחה הולכת לנושא הפלסטיני. אני חושב שצריך לדבר על ישראל האמיתית. לדבר על זה שיש לנו חברה מאוד תוססת וערנית. זה נכון, אז אנשים תמיד יבואו מולנו ויגידו, מה,
יש לכם ראש ממשלה שעכשיו יש... כן, אבל אנחנו המדינה, אין הרבה מדינות שבהן, השחיתות בישראל בעיניי היא לא יותר גבוהה ממדינות אחרות. אבל בישראל היא בין המדינות היחידות שבאמת מטפלת בזה באופן אמיתי. העובדה שישב בכלא ראש ממשלה, וישב בכלא נשיא, הנושאים אחרים, וישבו שרים, זה לא מרעיד על חולשתנו. זאת אומרת, כל טיעון אפשר כמובן להפוך אותו, הוא מעיד על חוזקתנו. ואני חושב שצריך לדבר גם על הנושאים האלה, אבל גם על התרבות הנפלאה בארץ. באמת, אנחנו מובילים בעולם בתחומי תרבות של מחול מודרני, הייתי כאן בפתיחה, בת שבע וקיבוצית וורטיגו, ואנחנו מובילים במוזיקה קלאסית. יש לנו המנצח של רוטרדם, להב שני, יש לנו מוזיקאים נפלאים, יש לנו הכל, באמת, אסף אבידן, יש באמת, כאילו, אין סוף ליצירתיות הישראלית, החדשנות, ההמצאות לעולם, יש המון המון דברים יפים לדבר עליהם. לא צריכים, יש לנו כאן דברים פחות יפים, אבל זה אנחנו צריכים לדבר בינינו. מול הצד השני, אנחנו צריכים, כמו שהם עושים מולנו, אנחנו צריכים לנסות להציג מולם את הדברים היותר יפים של החיים שבישראל, ויש כאלה. יש ציפייה מהאנשים שכן מבקשים לדבר על הבעיה הפלסטינית ועל המצוקה הפלסטינית, ליצור לחץ ממדינות בעולם על המדיניות של ישראל. אתה חושב שיש לישראלים במובן הזה כוח לשינוי, ליצירת לחץ שיכול ליצור לחץ, שיכול לשנות את המצב? זאת אומרת, את רוצה שאני אתן לכם עצות באיך ללחוץ על ישראל? לא, אני צריך להבין. מה? לא, אני אתן לך את ההצעה הפוכה. אני חושב, קודם כל, לכם יש כאלה שמנסים להביא ללחץ על ישראל, יש גם את ה-BDS, את החרמות, יש הרבה מאוד דברים שמנסים לעשות מול ישראל. מה שלא מבינים בעולם, ואני חושב שאנחנו כישראלים מבינים, ולא משנה מה עמדתנו, שיש נושאים מסוימים שאנחנו לא נכנע בהם ללחץ. זאת אומרת, יש נושאים שבריאתנו הם קיומיים. זאת אומרת, הלחץ הוא לא סימפטי, לא סימפטי לא להיות פופולרי בעולם. אני כדיפלומט ישראלי יכול להעיד, באמת, הייתי באום, הייתי סמנכ"ל אירופה במשרד החוץ, אחראי על כל הסיפור האירופאי, ולראות את הצביעות האירופאית שבאים ביחד, באמת לא סימפטי. אבל יש דברים שאנחנו לא נזוז בהם, א', כי אנחנו לפעמים צודקים, וב', כי זו שאלה קיומית, שאלה של גבולות היא שאלה קיומית. אפשר להיות פה, אפשר להיות שם, אבל כל דבר שיתקבל הוא צריך להיות משהו שהוא לא מסכן את ישראל, הוא משפר את מצבנו מבחינה קיומית וביטחונית. כי בסוף אנחנו עדיין, בראייתנו שלנו את עצמנו, אנחנו מדינה במאבק קיום והישרדות. אנחנו לא מדינה נורמלית ורגילה. ולכן, בהיבט הזה, אני סלדתי מאוד שמנכ״ל משרד החוץ לשעבר, כששירתי באיטליה, הלך לפרלמנט ועשה לובי, הוא לא היה יחיד, היו עוד דיפלומטים ישראלים לשעבר דרך אגב, ועשה לובי כדי שיכירו במדינה פלסטינית. מאוד מאוד התעצפנתי. ולא, השאלה היא כבר, לא השאלה אם צריכים להכיר או לא להכיר. זה לא השאלה. השאלה היא שישראלים הולכים ומשתמשים בגורם חיצוני כדי להפעיל לחץ על ישראל. אתם ישראלים, לכו לישראל, תצביעו, תתמודדו במערכת הפוליטית, תנצחו, תחליטו. לא ניצחתם, זה דמוקרטיה, זה כללי המשחק, צחקו את כללי המשחק. ואני מאוד, מאוד, וזה גם מתקשר למה שאמרתי קודם. יש כללי משחק. בוא נהיה הגונים כלפי עצמנו, שאם הפסדנו בבחירות, נקבל את כללי המשחק עדיין, ולא נעשה... זה מאוד, זה דבר שבעיניי, לכן אני מאוד, מאוד, מה שכן, אתם כישראלים, אתם רוצים לעזור לנו, מי שבאמת רוצה לעזור לישראל, תהיו בקשר עם הפרלמנטרים כאן, כי מכיוון שהכל בשיטת הקונצנזוס, אנחנו עובדים הרבה מאוד מול הפרלמנט, כי הממשלה, גם כשיש לה קואליציה, והיום יש לה 75, אין לה רוב, אין לה באמת רוב, הממשלה עדיין מנסה ללכת עם רוב מפלגות המיינסטרים, ללכת להסכמה. זאת אומרת שאתה יכול גם להשפיע על מפלגות קואליציה, כמובן, ואתה יכול להשפיע גם על מפלגות אופוזיציה סבירות, כאלה שעדיין רוצים אותם פנימה לתוך האוהל, כי יש כוונה לבנות אוהל כמה שיותר רחב תמיד. אז כן, תהיו פעילים גם פוליטית, זאת אומרת, תהיו בנושאים שלנו, דברו עם חברי פרלמנט שאתם מכירים, עם חבר'ה פוליטיים. כאן באמת כל חבר פרלמנט כמעט יכול להשפיע, אם רוצה. כן. אז מה באמת הפעילות שלך כשגריר ישראל בהולנד? באיזה תחומים היא קורית? בתקופת קורונה או בתקופה רגילה? אוקיי, הקורונה זה תקלה רצינית גם מבחינת עבודה דיפלומטית בסוף, זה לא במובן הפיזי, אבל זה לגעת באנשים. זאת אומרת, זה שאנחנו עכשיו מדברים בצורה הזו, הרי אם זה לא היה, היינו מתכנסים כנראה 200 איש, אולי מצלמים את זה ועושים סטרימינג, אבל עדיין איזה 200 איש באולם,
יושבים, מדברים, מנהלים דיאלוג נורמלי, שאתם שואלים שאלות ואני נותן תשובות, או אני, כאילו, אמיתי. הדבר הזה הוא באמת תקלה ומפריע. אנחנו מתעסקים כאן, אנחנו שגרירות לא גדולה, אנחנו לא, נחשבים שגרירות בינונית בקנה מידה, אבל לא גדולה מדי. אז קודם כל, לפני שנגיע בהולנד, יש לנו כאן את ICC ו-ICJ, כל המערכת המשפט, יש לנו בשביל זה עורך הדין בשגרירות. אתה מתכוון לבית הדין בהאג. בית הדין הבינלאומי, שאנחנו בו גם כן, בוא נגיד שאנחנו כוכבים, מככבים, ולא רק בו, יש, הפלסטינים מנסים לבנעם את הסכסוך ולגרום לבעיות בכל מקום שהם יכולים. ולכן גם, כשאמרתי איחוד האמירויות וזה, הם קיבלו כאן מכה, הם ניסו לדרך אגב להביא את הליגה הערבית, לגנות את איחוד האמירויות, נפש בחרי מצטרפה, ונכשלו, הם נכשלו. אבל בכל מקרה, הם מנסים לתקוע אותנו כאן בכל גוף משפטי ובינלאומי, אפילו ב-OPCW, בארגון האמנה הכימית, שאנחנו גם אחראים עליו כאן. גם זה, זה הכל, כל הזמן יש לנו רחש בחש בנושאים האלה, אז זה, זה לפני שהגענו להולנד. עכשיו, שהגענו להולנד, יש לנו כאן הרבה, שכל מדינה מקבלת את הכוונון שלה לפי איך ההתנהלות במדינה. אז כאן יש די הרבה עבודה מול פרלמנט, יש לזה משמעות לעבודה מול פרלמנט, יש מדינות, בישראל לדוגמה, אני לא חושב שדיפלומט, אם הייתי דיפלומט זר בישראל, לא בטוח שהייתי משקיע בכנסת ככנסת יותר מדי, כי אנחנו מדינה שבה הממשלה למעשה מקבלת יותר, הרבה יותר משקל מאשר הפרלמנט. אז כאן זה משמעותי, התרבות עכשיו, זה, אפשר להגיד זה חצי מת, אנחנו עושים, אבל זה באמת, זה קיבוץ נדבות בקטע הזה של שעריות שאפשר לעשות בתרבות שהיא וירטואלית. אנחנו עובדים הרבה על הנושאים הכלכליים, אבל גם זה, במצב נורמלי, כבר היינו עושים כאן רוד-שואו של סטארט-אפים ישראלים, שמגיעים, זה עשיתי את זה הרבה מאוד באיטליה, שמגיעים לפגוש חברות שמעוניינות בטכנולוגיה, או להשקיע בהן, או למכור את המוצר שלהן, זאת אומרת, יש הרבה ורסיות, אז גם את זה אנחנו מנסים למצוא תחליפים, קשה מאוד, כל הסיפור של וובינארים, נגיד, הוא לא תופס, הוא לא תופס, וובינאר בגדול, זה מעין הרצאה, אתה רוצה תצטרף, אתה לא רוצה, לא תצטרף, הוא לא מציע מוצר ייחודי. ואם הבן אדם היום, כשיש כל כך הרבה עצה באינטרנט, אתה לא מציע לו משהו ייחודי, he will not hook, הוא לא יבזבז עליך חצי שעה, 20 דקות או שעה בוודאי שלו, אם אתה לא באמת מציע לו. ואז היה לי רעיון כאן שבינתיים הוא לא מצליח לרתום את הארץ, וזה לעשות roadshow לחברות, לבוא לחברה ולהגיד לה, בוא, תגידו לנו איזה טכנולוגיות אתם רוצים, ואז אנחנו נעשה את מה שהיינו עושים ברודשו, את הפגישות ה-B2B, את הפגישות ה-speed dating בהתחלה, ואז פגישות יותר עומק, הכל וירטואלי, אבל מול חברה אחת. כאילו, אני בא, אני עושה בשבילך. בארץ לא בנויים, זה הקונספט מפחיד אותם, כי זה הרבה מאוד עבודה. הרבה מאוד עבודה תיאום בצד הישראלי וזה, אבל אלה דברים שאנחנו מתעסקים, יש המון המון דברים שמתעסקים. היהודים זה קטע, הנוצרים למען ישראל כקבוצת כוח, הישראלים, עבודה קונסולרית שוודאי אתם עוד תשאלו אותי עליה. אז יש, שגרירות זה דבר מורכב ודינמי. אנחנו רואים בתמונות את התקסים של חסידי אומות עולם, שאני מנה שזה עדיין קורה. עוד יש למי לתת. כן, אני ניסיתי לעשות תקסים אחד על אחד, אני מפחד, תראו, החבר'ה האלה שמקבלים הם דור שני, והם בשנות ה-80 שלהם, כאילו בדרך כלל, ואני מאוד מפחד שחס וחלילה, אחרי טקס, הבן אדם לא ישרוד אותי, אז לא, כי אני לא יודע, אני מרגיש מצוין, אבל מה אני יודע, כן, הקורונה הזאת. אז, וגם משפחות מפחדות, אז עשינו 2-3 טקסים כאלה, וגם כבר אנשים אומרים, לא, אנחנו מעדיפים חכות עד אחרי קורונה, קודם לחצו עלינו את הגישו. גם הסיפור שחסידי אומות עולם, דרך אגב, הוא סיפור מדהים כאן, גם למדתי אותו דרך הזמן, אתם יודעים שזו המדינה השנייה אחרי פולין, עם הכי הרבה חסידי אומות עולם, אני חושב שנתנו כאן, סדר גודל של 5,700, 5,800 חסידי אומות עולם עד היום. עכשיו, זה נשמע נפלא, בעיקר שהמדינה הזו, לעומת, בפולין בין היו 3 מיליון יהודים, כאן היו 140 אלף, זאת אומרת, גם הקנה מידה, אבל מי שנכנס להיסטוריה ומבין את הסיטואציה, הוא רואה את זה קצת אחרת. כי מה שקרה כאן, שבהולנד היה, בגלל שזה היה כל כך מסודר כאן, הדרך היחידה, והשלטונות שיתפו פעולה, הדרך היחידה ליהודי להינצל, העובדה ש30% מהיהודים, פחות קצת פחות מ-30% ניצלו, זה היה חייב להיות הולנדי שעזר להם, לא יהודי. היה חייב להיות איזה מישהו בדרך שעזר להם. כי כל השאר לא היה להם סיכוי, כי ידעו איפה הם גרים, ידעו את הכל עליהם, הכל היה מסודר ורשום,
וניתן לנאצים, ולפעמים שוטרים הולנדים באו. השנה היו בהקשר הזה שתי התפתחויות מאוד מעניינות, זאת אומרת, זה הנאום של רוטה באמסטרדם, בטקס שהוא לקח אחריות, כי זה גם סיפור של, אנחנו עוסקים גם בנושא הזה של הפיצוי של הרכבות וכל הדברים האלה, אני מנסה להיות בפרונט, זה היהודים צריכים להיות בפרונט, זה לא ישראל, אבל אנחנו גם מעורבים בזה, וגם רכוש יהודי שדוד, יש הרבה מאוד אומנות יהודית שדודה, שזה נושא שמטריד אנשים, אז זה הדבר אחד, והדבר השני זה שהמלך בדאם סקוור דיבר על הסבתא רבא שלו במונחים לא חיוביים מדי בהקשר לשואה. אני חושב שאלה דברים מאוד, זה התבגרות מסוימת אולי, ונכונות באמת לדון על מה, על אהבה. כן. אני אעשה רגע הפסקה מכיוון שיש פה, יש לנו קהל, ואמיר אביטל למשל שואל אם יש אפשרות להגיש שאלות, אז התשובה היא, אמיר, שאתה יכול לכתוב את השאלות בקומנטס, ואני אשתדל לראות את זה ולהעביר את השאלה הלאה, וחוץ מזה שתמימה אומרת לי שאני אלגנטית, שזה נעים לשמוע, ועוד, ויש אנשים שחושבים שאני שואלת שאלות חצופות, ויש מי שאומר שאתה צודק לגבי ההפגנות, אז יש פנים לכאן ולכאן. אנחנו באמת נסתכל אחר כך גם על, על ההתכתבות הזאת, אבל באמת לקראת הסיום אני אעלה את השאלות שאני מקווה לראות כאן שהן עולות. נחזור שנייה אליך ואל ההיסטוריה הדיפלומטית שלך, כי אני מבינה שאתה לפחות דיברת הונגרית, למדת שם ושירתת שם, והיום השמועות הן שהונגריה היא מדינה טוטליטרית, אז מה קורה שם? מה הכיוון? אני אספר לכם סתם, כי אני חושב שזה מעניין אותי, אני לא יודע, אבל אספר לכם עליי. כשאני עשיתי להונגריה, לא ידעתי הרבה על הונגריה. בבית לא, אצלנו בבית לא דיברו על השואה. אין לא היה נושא שדיברו עליו, אמרתי לכם, דיברו על ציונות. וכשהגעתי להונגריה, ידעתי שהיה איזה קשר למשפחה שלי. לא ידעתי שאבא שלי, למעשה את כל השואה, התגלגלו לשם מגרמניה, סיפור ארוך, העביר מעשה בבודפשט, מחוץ לגטו, בפוז'וניות, באיזה, ליד הגטו, ואז הוא למד באיפה מה שהיה מסעדה שהייתי אוכל בה, מסעדה קשרה, זו הייתה כיתת לימוד שלו, ובשלב מסוים, כשהתחילו השמדה, אז גם הם היו בבית מוגן שוויצרי, לא ולנברג של השוויצרים, ואחרי זה הועברו לתוך הגטו כמו כל היהודים, והסבא לא שרד את זה, ופתאום אבא שלי הגיע אחרי שנה בערך ששירתי שם כדיפלומט, ומאוד נהניתי, זו שליחות ראשונה, אתה יודע, זה היה נפילת החומות בדיוק, הגעתי לשם, איך שב-90, בספטמבר 90, הבחירות הראשונות היו במאי 90, פתאום אבא שלי, הוא אמר, בוא, הוא היה אז בערך בן 60 לדעתי, הוא אמר, בוא, אני אקח וידאו, ואני רוצה לדורות הבאים לספר את הסיפור. ואז באותם מקומות שאני הסתובבתי, ואכלתי בהם, וטיילתי בהם, ונהניתי בהם, אז כאן סבא שלי עשו לו ככה, וסבא שלי עשו לו ככה וכאן. בקיצור, פתאום נגלה לי הסיפור של המשפחה, וכל בודפשט קיבלה אצלי צורה לגמרי לגמרי אחרת. את אורבן ויקטור, אומרים שם המשפחה קודם בהונגרית, דרך אגב, וזה לא טעות שלי, אני רק אומר. אורבן ויקטור, אני הכרתי כשהוא היה מנהיג פידס, כשהייתה מפלגה מאוד ליברלית. הוא היה כדורגלן בליגה השנייה, לדעתי, כזה, בחור צעיר, ועד כאן אני עושה את התיאור שלי. כל השאר, מה שקורה היום בהונגריה, אז אני אשאיר לשגריר שלנו בהונגריה להתייחס לזה. זה לא מתפקידי וזה לא ראוי שאני אגיד. אני אגיד ככה ש... יש שם מבקרים את הונגריה, זה נכון, מצד שני, כשעכשיו היה את הטקס והוזמנו האירופאים להשתתף, שר החוץ האירופאי היחיד שנסע היה שר החוץ ההונגרי. אז כן, אז אפשר לבקר לכאן ולא מתאים עליהם בייחוד האירופאי חלק, אני מודע לזה, מצד שני, הם תומכים מאוד מאוד חזקים של ישראל. אז כן, השאלה באמת להונגרים עצמם. אבל אני באמת לא יודעת, הידיד ההונגרי שלי לא מתקשר, וזה, לכן אני שואלת את עצמי מה קורה שם. ואם אנחנו נדלג לתחנה הבאה שלך בהיסטוריה הדיפלומטית, אז אתה כבר יודע מה אני הולכת לשאול, כיוון ש... לא, כי התחנה הבאה הייתה ניו יורק, אז אני לא יודע מה אתה... וושינגטון, שתי תחנות אחר כך. מתקרבים, כן. אתה היית מעורב בסיפור עיגול.
מה קרה? לא. לא הייתי מורה בסיפור עיגול. נטען כלפיי וכלפי דיפלומטים אחרים שאנחנו מרגלים. Okay. טוב, עד היום אף אחד לא בדיוק יודע, זה נקרא אז פרשת איפאק, פרשת פרנקלין קראו לה, אף אחד לא באמת יודע מה היה בדיוק, זאת אומרת, זה הכל השערות. יום אחד אני בארץ בדיוק בקיץ, לבר מצווה, לבן השני שלנו, אנחנו יושבים בנחלת שיבה בירושלים במסעדה, ביום שישי בערב, זה שישי בצהריים בוושינגטון, למחרת בערב הבר מצווה, ואני מקבל טלפון מבחור שהיה מספר 2 שלנו, שם בשגרירות, שאומר לי, כרגע הודיעו שנעצר לארי פרנקלין, שהוא היה איש קשר שלי בפנטגון, באשמת ריגול ישראל. אתה יודע, אני יודע, אני זוכר איפה הייתי ב-9-11, זה היה ה-9-11 הפרטי, זה היה מאוד מאוד לא סימפטי, כי לא הבנו את ההשלכות, לא ידענו מאיפה זה בא, לא הבנו את ההשלכות. לאט לאט התברר שאנחנו 3 דיפלומטים בשגרירות, שהם... עם הזמן הם אנשים מאוד מאוד בכירים במשרד החוץ, אחד כבר פרש, אחרי שהוא היה מנכ״ל, זאת אומרת, זה היה סיפור מאוד מאוד מורכב. השם שלי יצא כי הוציאו אותו בארץ, השניים האחרים פחות דיברו עליהם, היה משפט זוטה. ההשערה היא שהם רצו את איפאק, איפאק, השדולה למען ישראל, שהם כאילו רצו להגיד ש... שוב, מה מניעים אתם תניחו לבד, שאיפאק הם לא אמריקאים פטריוטים, אלא עובדים למען ישראל, וכולי וכולי וכולי. ואנחנו כמובן, הם צריכים אותנו בשביל להוכיח שהם, אז הם הקליטו אותנו לאורך תקופות, הטלפון שלי היה, זה היה במשפט הזאת, כמו שאני אומר לכם, יצא, אלו עוד בשלב העובדות. שלב ההשערות זה למה? שלב העובדות זה שהם עשו הזנות הרבה מאוד, דרך אגב, התברר שגם בניו יורק כבר הזינו לי. הייתי כבר מרגל, כשהייתי יועץ מדיני בערך בניו יורק, מרגל, כן, לא, אנחנו, כן, אנחנו הולכים, דרך אגב, אנחנו מנסים להשיג כמה שיותר מידע למען ישראל, זה חלק מהתפקיד שלנו, שלא תהיה טעות, אבל זה באופן לגיטימי, זה כשאני נפגש עם בן שיח, הוא יספר לי מה שהוא רוצה, אני לא משלם לו, אני לא משחט אותו, אני מדבר איתו, אם אני נוצר את כימיה, או חושב שהוא יכול, אני תורם לו והוא תורם לי, זה הכל תלוי בדינמיקה, מצוין, זה אלה כללי המשחק, אם הוא סיפר לי משהו, לצורך העניין, אני אומר לכם את התפיסה, לא נקודתית, אם הוא סיפר לי משהו שהוא לא היה אמור לספר, יש לו בעיה מול השלטונות, כמו שלי יש בעיה, אם אני מספר ואני עולה לפוליגרף כל כמה שנים, משהו שאני לא הייתי אמור לספר. וזה קורה גם כן, דרך אגב. אז בהיבטים האלה, אנחנו עשינו, אבל ריגול בוודאי שלא היה. והיה משפט סוטה שהתנהל די הרבה זמן נגד, נגד שני אנשי איפאק ואותו לארי פרנקלין, והשופט פשוט זרק אותה מכל המדרגות. את אותו לארי פרנקלין, דרך אגב, הם שחטו. גרמו לו לשתף פעולה כביכול נגדנו, להקליט אותנו והכל, על ידי מסמכים שמוצאו לו בבית, שהיה אסור להם להיות, שהוא לקח מהמשרד, אבל לא משנה. הוא הורשע באיזה 10 חודשים על המסמכים, נדמה לי איזה 10 חודשים בכלא, בתנאים קלים, ואת המשפט של איפאק עצמו, אנשי איפאק והמשפט, שהיו היינו לכאורה מעורבים, פשוט השופט זרק אותם מכל המדרגות, לא הגיע לכלל משפט. אבל יש לי שיער לבן, הרבה מאוד ממנו, ומהתקופה הזאת. תקופה לא פשוטה, כי הייתי עם 4 ילדים כבר בשלב, 4 ילדים כבר בשלב מסוים, בהתחלה 3, ואז נולדה רביעית, או לא, לא נולדה. וזה היה, מחר יכולים, יש לך ילדים בבית ספר, יכולים לבוא ולהגיד לך, אדוני, תודה רבה שהיית כאן, אבל אתה לא רצוי יותר, זה פרסונה נון גרטה. ולא עשו את זה, וזה גם חלק, המשכתי לעבוד נורמלי, בהתחלה עוד היה אנשים קצת פחדו, קראו בעיתונים וזה, והמשפט התנהל, המשפט הסתיים, הזוטה, לא המשפט עצמו, לא הגיע למשפט, המשפט זוטה הסתיים אחרי שעזבתי, שנה אחרי שעזבתי, שנה אחרי שעזבתי, קיצור, זה לא, לא עוד חוויה שאני מאחל לאף אחד, אבל כמו שאנחנו אומרים, מה שלא הורג אותך מחשל אותך. כן, אז הנה היום אתה איתנו בהולנד, ואני אשאל אותך, נחזור אל הסיפור של הישראלים בכלל וישראלים בהולנד, כי הרבה רוצים לדעת מה קורה עם זכות הבחירה של ישראלים בעולם. האם יש לזה איזשהו סיכוי? כי יש הרבה שכן רוצים. וואו, שאלה נורא נורא מורכבת, כי יש לה המון המון צדדים, ויש לה לכאן ולכאן. זאת אומרת, הטענה הבסיסית הייתה צריכה להיות שמי שמשפיע או מי שחי, וזה מדינות שונות מתייחסות שונות, שונה, ואנחנו בוודאי לא מדינה נורמלית, אנחנו מדינה בין היחידות בעולם שיש שירות צבאי חובה לדוגמה. זאת אומרת, חובה לרוב, כן? לאלה שלא קיבלו פטור.
אבל זו שאלה מאוד מאוד מורכבת. האם מי שבחוץ צריך להשפיע? כשהמשמעות של השפעה זה להשפיע על אלה שבצבא. בוא נניח, אני יודע שמיד כולם אומרים בראש, כן, אבל יש שתי אוכלוסיות שלא באמת משרתות, או לא בצורה דומה, ובאו לכולם. אני לא נכנס לזה, אבל זו שאלה פילוסופית מאוד כדאי. לי אין עמדה, אין לי עמדה. ואני חושב שגם אם נפתח בחול הצבעה, יש לזה פתח למניפולציה, כי יחסית אחוזי הישראלים, בעלי אזרחות ישראלים שחיים בחול, הם די גבוהים. אני חושב שסדר גודל של 10% מהאוכלוסייה, יש לנו יותר, 20% אולי אפילו, נכון? אם יש לנו בארץ סדר גודל של 9 מיליון ישראלים, אני לא יודע כמה בעלי זכות בחירה, לדעתי יש בחול איזה 1.5 מיליון ישראלים, לא? אני חושב, אני לא מכיר את המספרים, אבל ארצות הברית וזה, אני מתחיל לחשוב, יכול להיות, וכאלה שלא באמת עלו לישראל, אלא עברו בישראל מרוסיה נגיד, והמשיכו למדינה אחרת, אבל יש להם דרכון. כן. זה סיפור מאוד מאוד מורכב. אין לי דעה ברורה, אני חייב להגיד. יש פה כמה שאלות קונסולריות, אז לפני שאני אשאל אותן, אני אעלה את הנקודה שהמון ישראלים חוו המון תסכול בניסיון ליצור קשר עם הקונסוליה. טוב, אני יודע גם לפני שבאנו, לפני שנה התחלפה גם הקונסולית, עכשיו הגיעה גליה לבנון לפני שנה איתי ואני, היינו מודעים, כבר גליה היא זו שאמרה לי, לפני שהגיעה היא ראתה בקבוצות הישראלים למיניהם בפייסבוק, הרבה מאוד ביקורת על השגרירות. האמת ששמנו לנו כמטרה, אני הגדרתי לנו כמטרה, את הסיפור של שיפור השירות. אני לא יודע אם הצלחנו, כמה הצלחנו, ברור שזה לא מושלם, אני מקווה שמרגישים שיפור מסוים, יש קשיים עכשיו, זה לא דבר פשוט. יש קשיים כי קודם כל הקורונה, אנחנו עובדים לפי תו סגול של ישראל. זאת אומרת, לנו יש הגבלה כמה אנשים אנחנו לא יכולים להכניס היום יותר מבן אדם אחד. יש לנו בשגרירות החדשה המוזמנים, דרך אגב, מאוד יפה. בשגרירות החדשה יש לנו נגיד שלושה תאים לאור, שלוש חלונות כאילו, קבלת קהל. ואנחנו לא יכולים היום להכניס לחדר הזה, שהוא של 10 מטר רבוע, יותר מאחד. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקבוע סבב של אדם אחרי... פעם היינו יכולים, ברמה התיאורית, היינו צריכים להיות מסוגלים, לטפל בשלושה אנשים במקביל. היום לא, לצערי. אנחנו מנסים לעשות הרבה יותר בווידאו. הייתה לנו גם תקלה של איזה 10 ימים שהיינו אוף דה גריד, שעברנו שגרירות. זה היה אמור להיות 3-4 ימים בסך הכל, וזה איפשהו לא עבד. לא עבד טוב, מבחינה טכנולוגית, לא קשור אלינו. ואנחנו מקווים שישתפר. אני מודע לזה, זה לא מושלם, אני גם מקבל טלפונים. אני מקבל בפייסבוק אנשים כותבים לי, יש לנו בעיה. זה נושא שידוע. עכשיו, אתכם זה לא צריך לעניין. סתם אני אומר, יש לנו 2.5 עובדות בקונסולרית, זה פחות, אפילו בתקנים, אולי 2.25. ואחת, משרה מלאה, הייתה ביוון בחופש, לגיטימי, כשהיא הייתה ביוון, היא התחלפה מלבנה, מצהובה לכתומה. אז איבדנו אותה, נוסף לחופש שבוע, עוד איזה 10 ימים. אבל זה לא מעניין אתכם. אתכם, אתם רוצים לקבל שירות, זה לגיטימי שאתם רוצים לקבל שירות, ואני מקווה שחלק, קיבלתי גם, אני חייב להגיד גם פידבקים חיוביים על שיפור, על הרבה מאוד דברים שהיום לא צריך להגיע לנציגות, אפשר לעשות את זה, באמת תכנסו קודם לאתר האינטרנט, כי הרבה מאוד מהפעולות היום, שהן לא מחייבות נוכחות אישית, ויש כאלה, אתם יכולים לעשות באינטרנט, אתם שולחים את הדרכון להערכה, דברים כאלה, וזה, אבל מעולה. אנחנו מקווים להיות יותר טובים. מעולה. אז השאלה שהיום הגיעה אליי, זה לגבי שירות לאומי לצעירים מחוץ לארץ, האם... כי יש אפשרות להתגייס לצהל, אבל האם שירות לאומי זה גם אפשרות? אם צעיר... לא אמרתי שתשאלו אותי שאלה שאני לא יודעת את התשובה, אני פשוט לא... אין לי מושג, אני עכשיו עזרתי למישהו שביקש ישראלי כאן, שרצה שהבת שלו מתגייסת לצבר, חיברתי אותו ללונדון, לסיפור של הצופים, שאפשר להגיע כמו גרעין כביכול, שילדי חול כדי לרקח להם. אני לא יודע באמת את שירות לאומי, אני חייב להגיד, אבל תכתבו לנו במייל של השגרירות. נברר בתשובה. מתנצל.
השאלה שאלתה זה על ישראלים רבים נתקלו בדרישה הולנדית לוויתור על אזרחות ישראלית. האם תוכלו למפות באופן אקטואלי את עמדתן של המפלגות ההולנדיות השונות בנושא ולידע את הישראלים? וואו. האמת היא, אני לא יודע, לא יודע מה העמדות. הרי אנחנו הקליינט הישראלים, זה הקליינט הכי קטן שיש להם. מרוקאים לדוגמה, רק להזכיר קליינטים יותר משמעות, זאת אומרת, זה סיפור הרבה יותר גדול, הוא לא נוגע לישראל. אני ראיתי שבשלב מסוים הם רצו, בגלל היציאה של בריטניה מגוש היורו, מהאיחוד האירופאי, הם רצו לעשות איזה אקזמפשן, כי יש המון המון הולנדים שעובדים בסיטי של לונדון, וגם יש גם בריטים שעובדים כאן, אבל באופן כללי זה סיפור הרבה הרבה יותר גדול, זה לא נוגע אלינו, זה נוגע אלינו, it's not me, it's you, זה באמת במקרה הזה, זה לא נוגע אלינו, ואני לא יודע, מעולם לא טיפלתי בזה גם, כאילו, זה לא נושא שעלה על סדר היום בשנה שאני כאן. כן. יש לי לך שאלה אחרונה, אם תרצה אחר כך לספר לנו עוד משהו, זה נהיה נהדר, אבל אם לא היית שגריר, איזה מקצוע היית בוחר? וואו, האמת שאני לא יודע, אני אגיד לכם שהייתי קטן, לא יודע משום מה, איפשהו החלטתי שאני רוצה ללמוד מנהל בתי מלון. ואז אבא שלי שהיה בעצמו עסק בתיירות, אמר לי, כן, בלוזן, זה הבתי ספר הכי טובים. לא הייתי תלמיד מבריק, כן? כאילו, הייתי תמיד בסדר, לא... מה, לא מבריק? לא, אני עכשיו פוגע בעצמי סתם, שלא בצדק. כי אני רגיל, יש לי במשפחה אצלנו, כולם מבריקים, ואני הייתי 83, כזה בבית ספר, באוניברסיטה כבר הייתי תלמיד הרבה יותר טוב. אז, כן, לא יודע, הלכתי ללמוד מדעי המדינה, איך הגעתי למשרד החוץ? זה גם סיפור מצחיק. הלכתי ללמוד מדעי המדינה, אני עבדתי, כבר הייתי אבא בשלב מסוים באמצע, ולא יודע, מה זה מדעי המדינה? זה מי שלא יודע מה הוא רוצה ללמוד. ואז בא אליי בחור שלמד איתי, חבר טוב, גם עבדנו ביחד בשדה התעופה בהבטחה, בביטחון, ואז הוא אומר לי, בואו נלך למבחני משרד החוץ. עכשיו, לא שלא ידעתי מה זה משרד החוץ, היה לי דוד, שהיה אח הגדול של אמא, היה במשרד החוץ, אבל לא, כאילו, זה לא היה בראש שלי, והוא כבר היה לקראת פרישה, המשרד שנכנסתי, הוא פרש איזה שנה או שנתיים אחרי זה, הוא כבר נפטר, והלכנו למבחנים. אמרתי לו, תקשיב, מה אתה צריך למבחנים? אתה יודע, זה מתקבלים, זה היו 1,500 מועמדים, היו מתקבלים 10 בערך, זה הסדר גודל של זה. מה, מי יקבל אותנו? נעזוב אותך משטויות. ועברתי את המבחנים, הוא לא עבר, אבל הוא הצטרף שנה אחר כך, הוא התקבל והצטרף אליי, ועשה קריירה מאוד מאוד יפה. אז זה היה במקרה. אז זאת אומרת, כל החיים זה צירוף של מקרים. זה מאוד מאוד נכון. אז אנחנו במסגרת של הצירופי מקרים האלה רוצים לצרף עוד מקרים, וזה יהיה באמת המפגש איתך, אמור להיות מפגש ראשון בסדרה של מפגשים עם אנשי דיפלומטיה ישראלים בעולם, ואנחנו עכשיו מתכננים את המפגש הבא, ושאלה היא האם יש לך המלצה. עם מי כדאי לנו לדבר? מי מעניין? מה, בקרב הדיפלומטים הישראלים? כן. וואו. האמת היא שאני חושב ש... מקצוע דיפלומטי הוא מקצוע נורא נורא מעניין. אנשים בדרך כלל מעניינים. קודם כל זה אנשים, אמורים להיות אנשים שהם people's people. כאילו הם, כי אם אתה לא people's person, אז מה אתה עושה בדיפלומטיה, כן? זה באמת לא המקצוע, בעיניי. אבל מעבר לזה, זה אנשים שמגיעים לתרבויות, מתרבות ישראלית לתרבויות שונות, ויש את הקונפליקט התרבותי וזה, סופר סופר מעניין. אני חושב שהרבה מאוד מהחבר'ה אצלנו יהיה מעניין. כל אחד והכיוון שלו והסיפור שלו, יש לנו כמה שגרירים מאוד מאוד מעניינים, ואני חושב דיברנו על זה פעם, יש לנו שגריר, בחור שאני אפילו הייתי בוועדת קבלה שלו במשרד החוץ, שהוא שגריר בקזחסטן, ג'ורג' דיק, הוא בחור נוצרי מיפו, מדהים, מדהים, באמת. תחפשו ביוטיוב, יש לו איזה משהו, כשהוא היה בנורווגיה מספר 2, איזה נאום שהוא נתן, מדהים, באמת, כאילו, אז יש אותו, ויש לנו היום בחור שעבד אצלי, פעם שהייתי בלשכת השר, איסמאעיל חלדי, שהוא בחור בדואי, שהוא היום מונה לשגריר. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד מיעוטים, יש לנו כל מיני, אני חושב שהמשרד מאוד מאוד משתפר ומנסה לשים מאמץ מודע לייצר ייצוג טוב, יש מאמץ ברור על נשים, דרך אגב, זאת אומרת, זה ברור,
אבל יש אתיופים שמנסים להכניס, מיעוטים למיניהם, יש הרבה מאוד דרוזים במשרד. מדיתי בקורס צוערים היה מכרז מיוחד כדי להביא בני מיעוטים. אני מדבר אתכם ב-89, אז זה יחסית לפני הרבה שנים. זאת אומרת, נתנו 15 מקומות לצוערים רגילים, ועוד שניים שהם יוצאו אך ורק, ונכנס איתנו לקורס בחור בשם בהיש מנצור, שהיה כזה שגריר באנגולה ועוד מקומות, והיום הוא ראש מועצת אוספיה. זאת אומרת, הוא היה במשרד החוץ ופרש, הלך לפוליטיקה, אבל, אז, וגיסו עכשיו הוא שגריר בדרום אמריקה, פנמה נדמה לי, ומאוד, מאוד, יש הרבה אנשים סיפורים מעניינים לדעתי. נדע. אז נאור, אני מקווה שיהיו לנו גם עוד הזדמנויות לשוחח איתך, אם יקרו לנו אירועים מעניינים שהשגרירות שנרצה לשתף. אנחנו חוזרים לראש השנה, ואני הכנתי לי כוסית, אני לא יודעת אם גם אתה הכנת. וואו, במקרה הכינות מראש. ואני אבקש מלילך שעזרה לנו כל כך יפה כל הזמן, גם כן להפסיק את השיתוף מסך, תודה לילך. ואני מציעה לכל מי שמסתכל עלינו עכשיו גם כן להרים כוסית לכבוד השנה החדשה, לחיים שתהיה לנו שנה של בריאות. נאור, אתה רוצה להגיד משהו מעל היין ואז זה יצליח? לא, אני, מה שאני תמיד אומר כאן, כמו שאנחנו אומרים בעברית, שתהיה שנה יותר טובה מקודמתה, במקרה הזה הרף הוא לא כל כך גבוה, אז יש לנו סיכוי אפילו להצליח, אבל בריאות לכולם ובאמת בהצלחה, ואני מקווה, באמת מייחל לזה שנוכל גם להיפגש פיזית, כי כמו שאמרתי לכם, בלי המגע הפיזי, האמיתי, זה לא, אנחנו לא עוברים מסך. לא מספיק טוב. נכון, אנחנו משתדלים. אז אני אקח שלוק קטן לחיינו, ואני אזמין אתכם להסתכל בסרטון סיום שאני מבקשת להראות, לכבוד השלום ולקראת השלום ומתוך תקווה לשלום, וזה מתוך סרט הדוקומנטרי שאני הפקתי לפני הרבה שנים, שנקרא Israel Rocks. אז אני אגיד לכם שלום כדי שהמסך יתפנה ונראה את זה בגדול. המון תודה, נאור, על השיחה המרתקת ועל האדם שאתה מרתק, וניפגש בשמחות ופנים על פנים בתקווה בקרוב. אינשאללה. להתראות. בישראל רוצים לשיר יחד, וטוב שיש שם שירי שלום. הוא עושה שלום במלומה, ובנימה של השלום האופטימית הזו, אנחנו נסיים. אפשר יהיה לראות את השידור הזה בשידורים חוזרים, ובקומנס אנחנו נשים את הלינקים. תודה רבה לשגריר ישראל בהולנד, מר נאור גילון. תודה רבה ללילך לסלי שעזרה לי. תודה רבה לסטיפן ריינבול ולבית התרבות הישראלית. בתקווה לבריאות ושלום. אנחנו נגיד לכם להתראות בשמחות. להתראות.